שלום לכם. היום זהו יום בו מדינת ישראל מציינת את עצמאותה. לרובנו, בפרט בני הדור הצעיר, נולדנו וגדלנו במציאות שלכאורה מובנת מאליה. אך ישנם לא מעט אנשים שסוחבים איתם סיפור גדול שהחל בחלום להגיע לארץ הקודש, והמשיך בדרך תלולה ועמוסת קשיים להגיע לכאן. בשבילנו, ייתכן שזהו עוד סיפור, אך בשבילם זהו מסע חיים ארוך ומפרך, ולפעמים על סף מוות. היום נביא לכם סיפור חיים אחד מני רבים על יהודי שנולד וגדל באיראן ועשה דרך לא דרך להגיע ארצה. שלום לקובי שירה. שלום, מה שלומך? אני ברוך השם, איך אתה מרגיש? בסדר גמור, ברוך השם. רק תדבר על המיקרופון כדי שנשמע אותך טוב, אנחנו בכל המאזינים. טוב, תשמע, אני אתחיל איתך דווקא מהסוף. בעצם היום אתה גר כאן, כמובן, בארץ ישראל, אתה בעיר אלעד, צלם אירועים מהמובילים בתחום. ברוך השם, משפחה, ילדים, הכל בסדר. כן, כן, ברוך השם, נשוי עם 7 ילדים. וגר באלעד, כן, גר באלעד. עצמאי, עוסק בצילום, לומדים בבקרים. משם אנחנו גם בעצם מכירים. כן. משם ומהאירועים ומכל המקומות הללו. טוב, אנחנו מדברים קצת, בוא נחזור כמה שנים, הרבה שנים אחורה, אל המקום שבעצם משם הכל התחיל. אתה נולדת באיראן, פרס. כן, נולדתי בשיראז, עיר בשם שיראז. כן. הסיפור זה שנים אחורה. עליתי לארץ, בוא נגיד, נתחיל מהאמצע, עליתי לארץ בסוף שנת 88. הסיפור מתחיל מאז שנולדתי, נולדתי באיראן כמובן, בעיר שיראז, בזמן של שלטון של שאה. ותוך כדי השלטון של שאה, היה שם מלא מהפכות, ועד שהגיע אחד בשם חומייני, מישהו מאוד פנאט מבחינת הדת המוסלמים, והם לא כל כך אהבו את היהודים. הוא הגיע לשלטון ועשה מהפכה מאוד רצינית שם באיראן. בעצם כשחומייני הגיע לאיראן, מלא דברים השתנו שם. מבחינת היהודים, זה מצד אחד זה היה טוב, כי זה היה מדינה יותר צנועה ממה שהיה לפני. מצד שני, השלטון עצמה, הממשל, הם היו ממש לא בעד היהודים. הם ממש שונאים ו... היה איזו קבוצה של השלטון, של החיילים, שקראו להם בסיג', הם היו מיועדים להתאחזר לעם המיעוט שם. כן. במיוחד ליהודים ועוד כמה סוגים של דתות אחרים. אני בעצם גדלתי בשכונה שם של היהודים, שמסביב היו הרבה אנשים טובים, אבל היו גם אנשים שהם ממש לידי מסגד, שהם שונאי יהודים, וכל הזמן היו מתעללים ביהודים, ובנו, וכל האחרים. חומייני עולה לשלטון, ואתה בן כמה? הייתי ממש קטן. 7, 6, 7, 8. ממש ילד. כן, ממש הייתי ילד קטן. אז אני זוכר שחומייני עלה לשלטון, הוא עשה ג'יהאד. ג'יהאד זה סוג של מלחמה נגד האנשים הכופרים. אורה. וחומייני אמר, מי שלא מאמין באלוקים, פשוט צריך... אחת דתו למות. באמת זה היה ככה. כן. קמו פשוט ביום אחד, הרגו שם כ-80-90 אלף אנשים. וואו. שלא הם מאמינים באלוקים. פשוט ממש טפחו בהם. הרגו אותם. לנו זה השפיע, פחדנו. עוד שמע, אם מישהו כזה עולה לשלטון, והורג את העם שבמדינה... ובו זמנית, גם כשהוא עלה לשלטון, הוא פחד שהצבא יעשה מהפכה, ואז פשוט הוא נתן פקודה להורג את כל הטייסים הבכירים וכל אנשי הפקודה, אנשים הבכירים בצבא. פשוט להרג אותם, כדי שלא יעשו עליו מהפכה ויחזירו את שעה. ואז באותו זמן, סדאם חוסיין, שהשכן המדינה לידינו, כן, עיראק, הוא שמע לסיפור הזה, והחליט לעשות מלחמה, פשוט אין מפקדים, אין טייסים, אין כלום. הגיע הזמן, למה לא? כן, ואז נכנס לאיראן. התחיל לפלוש שם ומלחמה, התחילה מלחמה. איראן בעצם אין לו שום מפקד, אף אחד, כלום, אין להם ממה להילחם, אין טייסים. הם עשו מה שבא להם, העיראקים. נכנסו למדינה, פשוט מלחמה אכזרית ביותר.
זו בעצם מלחמת איראן-עיראק. מלחמת איראן-עיראק שלקח שנים, הרבה שנים, וכמה מיליון אנשים הרוגים. וואו. כשבעצם עיראק התחילה את ההתקפה על איראן, לאיראן לא היה מי יודע מה מנהיגים שיודעים איך להילחם. הם עשו ג'יהאד, ג'יהאד זה סוג של מלחמה בלי נשק. טרור. פשוט עם מקלות ואבנים להתחיל להיכנס למלחמה. אנשים ככה מתו מאות אלפים. וכשאנחנו ראינו זה השלטון, עם היהודי, שם ראה זה השלטון, התחילו תפילות, באמת הפחד מאוד גדול. מפחיד לחיות ככה. תשמע, אם בן אדם כזה, שלטון חומייני, אחד כזה קם והורג מאוד, מאוד אנשים, אלפי אנשים, בשנייה אחד, אז אתה, הפחד היומיומי זה באמת... זה יכול להגיע אלינו יום אחד. לכל אחד, זה, תשמע, שם לחיות בתקופה ההיא זה היה ממש מפחיד. אם אתה מדבר משהו נגד השלטון, הורגים. אם אתה מדבר משהו נגד הרצון שלהם, הורגים, בלי פחד. אין חוקים. אין ערך לחיי אדם, יודע מה. ממש ככה. נגיד, אני זוכר בתור ילדות, המשחק שלנו היה לראות באיזה צומת היום תולים אנשים. בגיל 8-9 אני זוכר, אנחנו הולכים לצומת של ליד הבית שלנו, ממש דקה וחצי מהבית. טוב, ביום שני ככה, אנשים תולים פה, ביום חמישי שמה, ממש פחד נעימים לחיות שמה באותה תקופה. ואתה ילד גודל שם באזור כזה, אזור בעייתי, מפחיד, איך היה היחס ליהודים באותה תקופה? מבחינת השלטון והחיילים היה ממש לא טוב. זה היה פחד אימים. מבחינת האנשים, אנשים שהם פשוט, לא עם בעיה, ככה הם גדלו, ככה הם היה. אבל השלטון ממש, היה קבוצה של חיילים שקראו להם חיילים מיוחדים, קראו להם בסיג'. אלה היו אחראים לשתיק ופשוט להתעלל באנשים הנמוכים יותר, אנשים המיעוטים יותר. כדי שלא ירימו את הראש. וככה פשוט התעללו ביהודים. לנו נגיד, כשהייתי קטן, בגיל, מה זה עבר כמה שנים, בגיל 10-11, כבר הקימו בשכונה שלנו משהו כמו תלמוד תורה. אבל קבוצה מצומצמת, כי לא רצו יותר מדי להתרחב, פחדו, איך הם יגיבו, שלטון, הבסיג' עצמם אלה. ופשוט הקימו קבוצה של 10-12 חבר'ה, כל בוקר היינו קמים תפילה. היום כל אחד היה רץ לשני להעיר אותו בשעה 5 בבוקר, 5:30, תפילת נט, תפילות, הכל בסתר. וככה היה באמת תקופה, עד שזה לא מצא חן בעיני הבסיג'ים האלה, אנשי השלטון, שחלק מהם היו גרים לידינו, היה מסגד לידינו. הבן של המואזין, הוא היה אחד מהמפקדים של אותה חוליה, לא חוליה, זאת אומרת, צבא בצמצום. קבוצה כזאת. קבוצה של פנאטים. והם פשוט לא אהבו את הקטע של ההתחזקות של היהודים. הם אמרו, תשמע, אם הם מתחזקים, לומדים תורה, בטח זו שפה יהודית, שפה ישראלית, והם ציונים, ואסור לתת להם להתקיים. ככה התחילו להתעלל בנו, להתעלל בקבוצה האלה שמתחזקים ולומדים תורה, יהדות. התחילו לחפש לראות מה השורש, מי השורש של הקים את הקבוצה. בשקט, ככה, בלי לרדוף אחרינו, משהו, אבל ידענו שמחפשים אותנו, מחפשים את מי שהקים את זה. ומי באמת הקים את זה? היה קבוצה של באמת, אחד תלמיד חכם, שבאמת לימד אותנו תורה, משם גם השפה העברית שלי. וכמובן הכל היה בסתר. הם חיפשו לראות מי זה, יכול להיות שזה מישהו מישראל הגיע. בעצם לא, זה אחד מהשכונה שלנו. היו כמה, אחד מהם זה היה בכיר, ששנים מאוחר יותר, כשאני עליתי לארץ, כשאני קופץ לאחר כך, שנים אחר כך, לפני כ-10-13 שנה, מי שזוכר, היה 11 יהודים שעצרו אותם בתור מרגלים, רצו להרוג אותם, כל העולם התפעלו עליהם. נכון. זכור לך? כן, בטח. 3 מהם זה 3 מהחבר'ה שלי של אותה תקופה. וואו. הם פשוט... זה אנשים שהם, את החיים שלהם היו מוכנים לתת בשביל היהודים ובשביל היהדות ולשמור את הדת והמסורת. וזה מה שלא מצא חן בעיני הגויים. אותם קבוצה של הבסיג'ניקים. ואז באותה תקופה התחילו הצקות מצידם, הם התחילו להפריע ליהודים להתקיים. התחילו ממש, אני לא יודע אם יש ילדים בשידור, בהזנה, אבל יש דברים שלא יודע אם כדאי שהם ישמעו. טוב, לא, בוא נדלג מה שלא צריך, כן, אתה יודע. טוב, אז רק ככה בגדול מלמעלה. תראה, יום אחד
אחד מהבסיג'ניקים האלה, שהם מקורבים לאותו אחד, בן של המואזין, תפסו אותי ברחוב, אמרו, הנה יהודי. פשוט משכו אותי לאחד מהסמטאות, היו קבוצה של איזה 11 חיילים של החיזבאללה, דרך אגב, חיזבאללה זה בא מאיראן, okay. זה אנשים האכזרים, זו אותה קבוצה שהלכה וגדלה והתפשטה בכל העולם. תפסו אותי באחד מהסמטאות, ופשוט ממש הרביצו לי. הרביצו עם הרובים שהעלה, עם הקאט של הרובים. בן כמה אתה? הייתי בגיל 12, 13, 13, משהו כמו 13, אולי טיפה אפילו יותר, 13 וחצי, 14. ועל מה בעצם, מה פשר המכות, מה היה החטא? על אותי יהודי. על עצם היותך יהודי, קיבלת מכות. בגלל שהם פשוט סבלו לראות יהודים מתקיימים ואוהבים אותם. האנשים הרגילים בעיר, בשכונה, בכלל, הם אוהבים את היהודים. הם לא יכלו לראות את זה, לא יכלו לראות איך יכול להיות שאוהבים את היהודים. לא יומן. אותי תפסו פשוט, ממש הרביצו לי באותו יום. אני זוכר שכל השכונה המוסלמית שם קמו על הרגליים, התחילו להשתולל, לצעוק אליהם, אתם הורגים את הילד. עד שירדו למטה, ממש הפרידו אותם ממכות. אז מוצאים אותי על הרצפה שוכב שם, ואז החליפו לי בגדים, וממש כמובן הייתי פצוע קשה. זוכר שהגעתי אחרי כמה שעות, הגעתי הביתה ככה, חצי חי, חצי לא. אמא שלי ראתה אותי בצללית ככה, בחושך, ישנה בחצר, זה היה בקיץ. שאלה אותי, מה קורה? מה איתך? אמרתי, בסדר, עייף קצת. לא סיפרתי לה. עד עכשיו היא לא יודעת דרך אגב. הלכתי לישון, כמובן בבוקר בא חבר'ה, התחילו כרגלם, כל אחד היה מאיר את השני כדי להתפלל בנץ בבוקר, בתור ילדים קטנים. הם באים, קוראים, צועקים, מהרן, שם שלי בפרסי זה מהרן. קוראים לי מהרן, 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 לא עונה להם. אמא שלי באה להעיר אותי, היא מצדה אותי, כלום, אני לא זז. היא באה מהרימה את השמיכה, רואה אותי, פשוט כל הפנים שלי נפוחות, שחור, צלעות, גב, לא יכול לזוז, לנשום בקושי אחד לי לנשום. שאלה אותי מה קרה, כמובן שלא סיפרתי לה כדי לא להלחיץ אותה. אמרתי לה, היה לי תאונה בלילה, איזה אופנוע כבד נכנס בי והעיף אותי כמה מטרים יותר רחוק. והייתי במשך שבועיים, הייתי ככה מושבת בבית. ופשוט פעם ראשונה שהיא תשמע את השידור, ותראה את זה פעם ראשונה שהיא תשמע את הסיפור הזה. כן. מקווה שלא תכעס עליי. וממש היה הרבה, הרבה סיפורים כאלה. הרבה הצקות מצידם אליכם, היהודים. פעם אחד, כמה חודשים אחר כך, היה לי חבר שהוא היום חי בארצות הברית. תפסו אותנו, לומדים. ואותם אנשים אלה, הבן של המואזין, מחשימו, לא יודע אם הוא חי או לא, על כל פנים, אותו בן של המואזין, הוא תפס אותנו, אותי ואותו, עם הקבוצה שלו, החליטו שהם מתעללים בנו. את זה גם כמובן שההורים לא יודעים. הם יודעים שמלא פעמים עצרו אותי, מלא פעמים התעללו בי, על זה גם כל המשפחה היו באים אלינו לבית, היו מתחיינים אליי, תרגע, תרגיע את עצמך, תהיה יותר עדין, תהיה יותר... אל תמשוך אש. כן, אל תלך למקומות שהם מחפשים אותך. תהיה פשוט, תהיה רגיל, לא אכלתי, תצטרך ללמוד, מצד שני גם גיל השובבות, לא? תפסו אותנו והכניסו אותנו למקום שלהם, יש מקום שקראו לו זה קומיטה. קומיטה זה מקום שעוצר מאנשים ושם עושים חקירות וכו'. ושם יש להם גם כל מיני חדרים של חקירות וממש להתעלל באנשים. הכניסו אותנו לאיזה חדר אחד. אני לא ידעתי מה זה החדר. קשו לי את הידיים מאחורה, את הפנים, גם חיסו לי את הפנים, את החולצה שמו לי הפוך, לא יודע אם פעם ראיתם בתמונות, שאיך תופסים מחבלים, שמים להם פנים, את החולצה על הפנים כדי שלא יראו. הכניסו אותי ואותו, ועוד כמה אנשים שגם עצרו שם לחדרים, כל מיני חדרים כאלה, שיש בין חדר לחדר, יש זכוכית אהבה, מבדילה בין אחד לשני. לפני שהכניסו אותנו לחדרים, לכל אחד התחילו לתת מקלות כאלה, קטנות ביד, אחד יותר ארוך מהשאר. מי שיוצא לגורל, המקל הארוך, נכנס לחדר הפנימי. עכשיו, מה זה? על מה זה? אנחנו פחד, לא ידענו מה הולך שם. לא ידענו מה מדובר. לא ידענו, כי אני יודע ש... ידענו גם. על סתם שטויות הם הורגים, יכולים להרוג. יש להם רישוי להרוג, וכשבאים אליהם בתלונה, למה, מה, הבן אדם, מה הוא עשה? אומרים, הוא דיבר נגד השלטון.
אז הפחד שלנו היה ככה, שאם חלילה אחד מאיתנו יקרה משהו, היינו שלושה יהודים שם, ועוד איזה 4-5 לא יהודים. אז יצא שחבר שלי, הוא קיבל את המקל הארוך. עכשיו, לא ידענו באמת מה הולך לקרוא לו, רק ראינו שהוא נכנס לחדר. מסביב היינו 5 חדרים מסביב, וחדר הפנימית באמצע. מסביב בחלונות כאלה עבים, מזכוכית. ואז ראינו שקושרים אותו על השולחן, ופשוט הביאו קוביית קרח ענקית. שמו מעל הראש שלו, במרחק של 1.5 מטר. אתה מכיר את הקוביות הקרח שפעם היו מוכרים אותם? אני חושב גם בארץ. אני מכיר מהסיפורים, אתה יודע. קוביה כזאת היא באורך של 1 מטר בערך, קשור מעל הראש שלו, ופתאום בו זמנית שקשרו ושמו את הקרח, היינו בחדרים שלנו, התחיל הדליקו אש. היה מין חלון כזה שיש שם קרשים, היה קצת אש בגובה הדליקו אותה, וכתוב פתק למעלה, אם אתה רוצה שהחבר שלך יחיה, תפעיל ראש. עכשיו, להפעיל ראש, מה צריך לעשות? אני רואה, הוא שוכב שם, סבבה. וקוביית קרח מעל הראש שלו, ואני מנסה לחפש במה אני יכול לעזור לו. וכי פחדתי באמת שהם עלולים לפגוע בו פיזית. ואנחנו כל אחד מסתכל אחד לשני, דרך החלונות, לא יכולים לשמוע אחד את השני, כי הכל אטום. אטום. רק מעל הראש ראיתי יש איזה שביל שעובר קוטר של 20 סנטים, 15 סנטים מעל הראש שלי, דרך זכוכית, ומתקרב לקוביית קרח, קרח שמעל הראש שלו. מכל חדר יוצא כזה צינור. לא הבנתי מה זה. הצינור הזה בעצם הולך מהכיוון של האש לכיוון של הקרח. בעצם התברר לי אחרי 10 דקות שאני רואה אותו, הוא סובל שם. ממה הוא סבל? זה סבל נוראי שבן אדם שוכב וקוביית קרח מעל הראש שלו. והטיפות של הקרח מטפטפים על המצח. בהתחלה הוא נהנה. אחר כך פשוט המוח שלו קפה. אני רואה אותו פשוט סובל וממצמץ עם העיניים, מסמן לי. ואני אעשה לחשוב, לראות איך אני יכול לעזור לו. איך אני יכול לעזור לו, ולפי הפתק שכתוב שם, יש איזשהו עזרה. ככה אני יכול להציל אותו. ועד שעלה לי לרעיון, אני רואה לידי יש מלא מקלות, קרשים כאלה. הבנתי כמה שאני מבהיר פה אש אצלי בחדר. הקרח נמס יותר. נמס יותר מהר. ככה שכולנו, כל מי שמסביב, אם הוא מבהיר יותר, הוא יכול לחיות הרבה יותר. זאת אומרת, ככה אנחנו יכולים להציל אותו. ומצד שני, כמה שאני מפעיל אש, אני הייתי בחדר של 1.5 מטר. לך יותר חם. אני שרוף את עצמי, אני נשרף שם. כמובן שאתה לא חושב על עצמך, חושב על החבר להציל אותו. הבאה אותי. שמתי את כל הקרשים בבת אחת. ואני רואה את עצמי מתבשל. מצד שני, החום עובר אליו לקרח. הסיפור הזה לקח בערך כמו 1:15, 1:20. כמו נצח. אני, מה זה נצח? בשבילי זה כל הגוף שלי קביעות, ואני נחנק מהחום, מהשן, והוא מצד שני, אני יודע שאין בו עירה, חייב להציל אותו. כולנו בעצם מסביב כל החדרים. אני רואה כל אחד, השני מנסה לחבות את האש, כי הוא עוד מעט הוא עולה באש. פשוט אני לא יכלתי לראות את זה, ונתתי להם יש לבעור, לבעור, בער, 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 עד שקיבלתי קביעות ברגליים, ידיים, בגב. הגשתי שהמוח שלי נוזל כבר, מרוב חום. עד שהוא מסכן, הקרח באמת נמס, עד שהגיע איזה שלב, שהוא שלב שהוא נפל מהקרש, הקרח מלמעלה, גם פגע בו. ואז אותו חבר שלי במשך 2.5-3 חודשים לא יכל לתפקד, אחרי שהוציא אותו. ואני עבר לי, אבל הזיכרונות האלה אני כל פעם עולה לי בראש. סיפורים באמת קשים, ואתה ממש בגיל מאוד מאוד צעיר שכל זה קורה, זה קורה שם באיראן. מתי מגיע השלב שאתה מחליט שדי, הגיעו מים עד נפש, חייבים לעזוב כאן ופשוט ללכת? לשם זה עוד הרבה זמן, זה פשוט עברו מלא מלא דברים. פשוט יכלנו, אני צריכים לטפל, כביכול יש עוד מלא יהודים, יהודים, מלא ילדים יהודים שאני צריכים להציל אותם ולעזור להם. נגיד,
קיבלנו על עצמנו לעזור ליהודים אחרים שבערים מסביב. זה בעצם מדינה של, אז באותה תקופה, 78, 80 מיליון איש. כן. רק בעיר שלי היו חיים כ-7, 8 מיליון איש. המדינה עצמה זה 70-80. היהודים זה משהו כמו 100 אלף היו. כן. קצת פחות או יותר. בעיר שלי היו 15-17 אלף איש, באותה תקופה. אבל בערים מסביב היו ערים שלא היו מקוואות. פשוט לקחנו על עצמנו, הייתי בן 15 אז, 15 וחצי, פחות או יותר, לא פחות, 15 בערך. קיבלנו על עצמנו ללכת לעזור להם מקוואות, לבנון להם מקווה. אני זוכר אחד מהפעמים שזה חרות אצלי, לא אשכח את זה. קמנו הקבוצה של איזה 14-15, חברים שלי, כולנו בני 15 עד 20. הלכנו פשוט לעיר ליד, זה מין עיירה כזאת, שלא היה להם כלום. הלכנו, בנינו להם שם איזה חדרון, כמו מקווה. פשוט קנינו אותם קוביות ששמו מעל הראש של החבר שלי אז. וואו. קוביות כאלה, משהו כמו מסעית. של קוביות קרח, בנים להם מקווה, ובאמת הם עשו את הטהרה בתוך קרח. וואו. אתה יודע, אני שומע כאן את הסיפור, את כל מה שעברתם שם, ואתה יודע, אני חייב רגע לעצור אותך ולשאול, למה בעצם להישאר שם? אם יש כל כך הרבה תללויות, כל כך קושי גדול לחיות בכזה מקום, למה בעצם לא לקום ולברוח מהמקום הזה? למה להישאר שם? זהו, שכחתי לציין לך, כי כשחומייני עלה, הוא עצר... הוא פשוט עצר את כולם. אף אחד לא יכול לזוז ולצאת מהמדינה. אין דרך לצאת מהמדינה. מה האינטרס שלו בעצם לעשות את זה? האינטרסים שלו. פשוט אני לפי דעתי תמיד אמרתי ואני אגיד שיהודים באיראן זה בני ערובה. פשוט הם שמה כי ככה שומרים על המדינה שלהם. הם מאמינים בזה שיש יהודים, זה ברכה למדינה. פשוט לא היה אפשרו לאף אחד לצאת מהמדינה. לא נתנו. זה מי שהיה רוצה לצאת, או שהיה צריך לברוח, שזה סיפור אחר בפני עצמו, שזה באמת היה קשה, גם אני אחד מהדרכים שברחתי משם, ודרך אחרת, אם הוא יכול להשיג, ללכת להשקיע את כל מה שיש לו, להביא דרכון מזויף, לצאת דרך דרכון מזויף, אבל לא בגיל של הצבא, לא בגיל של הבחורים שיכולים ללכת להילחם, אז במלחמת אילן עיראק, עדיין היה שם המלחמה, אז בני 15-16, זה אנשים שהם באמת נלחמים במדינה, אז לי לא היה בכלל אפשר לצאת מהמדינה. אם אני הייתי זז, נגיד, יוצא לעיר אחרת, אז הוא באים, היו תופסים אותי בדרך, שואלים, איפה אתה הולך? אם אני מתקרב בכלל לגבולות, שמה בכלל, אין לך מה להתקרב לגבולות. יודעים, מי שמתקרב לגבול, או שהוא רוצה לברוח מהמדינה, או שהוא פשוט הוא בורח ממשהו. אז לנו לא היה אפשרות. לי, אני הולך קצת אחורה, פשוט חייב לקשר את זה. באותה תקופה שהיינו, היו עוצרים אותי ומלא התעללויות היו. אותו הבחור, בן של המאזין, הוא לקח על עצמו ממש להתעלל בנו כקבוצת תלמוד תורה. קבוצה יהודית ששומרים, וזה הציק לו מאוד מאוד. הוא לא יכול לראות יהודי בבית כנסת. לנו באותה תקופה לקחנו על עצמנו להיות קבוצה ששומר על היהודים אחרים. נגיד, היינו הולכים, כל ילד, היינו אז באותה קבוצה של התלמוד תורה, היינו קבוצה מצומצמת, קיבלנו על עצמנו להקים איזה קבוצה שומרת על היהודים אחרים, קראו לזה, זה בא מאחי, אחי הגדול, גם דרך אגב ברח, דרך אותם גבולות שאני ברחתי. שעוד מעט נגיע לזה. כן, אז לאחי, כשהוא היה אז יותר גדול, כמה שנים לפני, הם הקימו איזה קבוצה שקראו להם קבוצת זרבת, זרבת זה מכה. כאילו, לשמור על צניעות ועל על היהודים במדינה. עבר כמה שנים, זה עבר אלינו. בעצם מה המטרה של הקבוצה? מה אתם עושים בפועל? להטריע את היהודים שהיו באזור, נגיד בבית כנסת היו מתפללים והיו לומדים תורה, אם היינו רואים קבוצה של הבסיג'ים האלה, החיזבאללה היו מתקרבים, היינו אומרים להם, מבריחים אותם, או ש... בעצם יותר שמירה על להעביר את המידע? שמירה על השכונה, שמירה כן. על היהודים. והם, כשהבינו, יש קבוצה כזאת מבחינתם... מרד. מרד ומרגלים כביכול לישראלים. כאילו, אנחנו משהו ציוני. ציונים, מי שציוני באיראן, סתם ככה, מבחינתם... יהודי. יהודי. מי שנקרא ציוני מבחינתם זה הריגה בארבע מיטות בדין. אוי. מבחינתם. אם הם חוששים בכלל, זה תופסים אותו, מתעללים בו, עד שבאמת מוצאים ממנו מידה. אני באחד מהפעמים שתפסו אותי, אמרתי כמה פעמים, תפסו אותי מלא פעמים. אחד מהפעמים, באמת שזה היה ממש בשבילי, זה היה התעללות. הרגשתי את זה על גופי.
תפסו את הקבוצה שלנו, רצו להוציא מאיתנו מידע, לראות מי הקים את זה, או נתחיל להלשין, אם יש קבוצה כזאת בכלל, הם לא ידעו שיש קבוצה כזאת בבירור, אבל הם רצו להוציא מאיתנו מידע. כמובן שתפסו אותנו, לא רצו להראות למקומיים, לעיר, כביכול לאנשים שלא התחילו להשתולל, לא רצו להראות שתפסו רק יהודים, תפסו אותנו עם עוד קבוצה של יהודים, קבוצה לא יהודים. הכניסו אותנו לאיזה, לאותה מקום, הקומיטה שלהם, המקום שהם עושים חקירות, זה מקום, בעצם מקום מאוד גדול, משהו כמו 2-3 קילומטר גודל שלו, ויש שם כל מיני חדרים, כל מיני מגרשים של התעללויות. פעם אחת תפסו אותנו, הכניסו אותנו שיירה בתוך אולם כזה, אחרי הגשנו שאנחנו יורדים במדרגות, פשוט כמובן שסגרו לנו את העיניים, קשרו יד אחד על הגוף, את היד השנייה על הכתף של החבר מקדימה. לא ראיתי כמה חבר'ה היינו, אבל היינו איזו קבוצה של איזה 20 חבר'ה. פשוט מישהו הוביל אותנו מקדימה עם נשקים, זה מה שראיתי לפני, יש להם נשקים ביד. זה אחד מהפעמים שבאמת הייתי בטוח שמה אני לא צחי. הכניסו אותנו בתוך מרטף, הוריד אותנו במדרגות, משהו כמו איזה 100-120 מדרגות, ירד, עולים, יורדים, עולים, יורדים. עד שהגענו לאיזה חדר שקט, ממש כמו אולם כזה, תת-קרקעי. העמיד אותנו שם במשך רבע שעה, שבשבילי זה היה נצח. ממש הגשתי, לא יודעת מה הולך לקרוא לנו, מה הולך לקרוא לי, ומי שהיה מעיז לדבר, היו פשוט מפוצצים אותו, עם עיניים עצומות. אז במשך כרבע שעה, 20 דקות, שאנחנו עומדים בשקט, לא יודעים מה הולך לקרוא לנו, פתאום שמענו צרור יריות, במקום שהוא, תחשוב, אתה עומד במקום שקט, תת-קרקעי, אתה שומע בום קטן, מקפיץ אותך, תחשוב שאתה שומע צרור של יריות, ואנשים אומרים, צועקים, איי, ונופלים, זה שלפניי נפל, זה שמאחוריי, נפל ואני עומד, ואני לא יודע, הייתי בטוח הכדור, פשוט יורים בנו. פשוט נצרה לי הנשימה שם. קשה לי עדיין לדבר על זה, אבל זה היה סוג של ההתעללות, כדי להוציא מאיתנו מידע. מי הראש קבוצה? מי הבחור שמלמד אתכם תורה? מי הבחור שמלמד אתכם יהדות? זה בעצם, זה שמלמד אתכם, זה אחד שהוא דתי, בטח הגיע מישראל, בטח הגיע מקום אחר, יכול להיות שהוא מרגל, יכול להיות שאתם מרגלים. ככה הסיפור נמשך, משם לעוד חדר, משם לעוד מקום, עד שבאמת ניסו להוציא ממני, אחרי ששם בעצם היריות, זה לא היריות האמיתיות, זה היריות סרק, אבל כדי להבהיל, פשוט אלה שהיו שם יותר חלשים ממני התעלפו. אני הייתי בטוח שיירו בהם. אלה שנשארו עומדים, הכניסו אותנו למגרש מקום אחר, כמובן עדיין עם עיניים קשורות. עוד פעם, זה חלק מדברים שמשפחה לא יודעים. מספר את זה פעם ראשונה. הכניס אותנו למגרש, מקום שלא יודעתי מה מחכה לי. עיניים קשורות, ידיים קשורים מסביב, קשור לי את הידיים. אמרו לי, תשמע, יש לך 10 שניות לברוח. אם הצלחת לעבור מה שיש בדרך, עברת. אם לא, קורא לך מה שקרה לאלה שהיו לפניך. אני במחשבה, אלה שירו כביכול. עבר בערך 10 שניות, אני שמתי שם את הריצה של החיים. אני רץ, לא יודע לאיפה, מה מחכה לי. אני זוכר שנתקלתי במשהו חד, נפלתי על הרצפה, קמתי, לא זוכר לאיזה כיוון, נתקל עוד פעם, קם, ואני מרגיש כאבים נוראים. תוך כדי הריצה, המטפחת טיפה זזה לי מהראש, מהעיניים. אני קולט פשוט שהם קשרו חוטיים. מעץ לעץ, שבחצר שם, וכל האורך פשוט אני רץ, לא רואה איפה אני רץ, נתקע בחוט הזה, מקבל שריטות, רץ לצד שני, גם אותו סיפור, אותו דבר, עד שהם קלטו שאני פשוט עם עיניים, חלק מהדברים זזו, העיניים. אמרו, אוקיי, ראית מה קורה, אז אנחנו ניקח אותך למקום אחר. המשיכו לסגול את העיניים, והפעם באמת יותר חזק, וקשרו לי את הידיים עם חוץ שעובר על דרך הרגל, מהידיים לרגל, שאני לא יכול לרוץ מהר. אמרו, תקשיב, מה שהיה זה משחק היה.
או שאתה מגלה לנו מי החבר בקבוצה שלכם, או זה הסוף שלך. כמובן שאני לא הייתי מספר מי איתנו, מה איתנו. אוקיי, אמרו לי עוד הפעם, שמה יש לך עכשיו 10 שניות לברוח, הפעם זה לא כמו שהיה מקודם משחק, הפעם באמת זה החיים שלך. מחכה לך הפתעה, השאירו אותי איזה משהו כמו 5-6 דקות בשקט, ואני באמת, כבר המחשבות רצו, מרוב שהתפללתי ואמרתי, שמה ישראל, נראה לי, זה היה הרגשה אישית שלי, שהאלוקים איתי, אני אומר לי, שמה, זה דברים שאתה עובר, אבל אתה תעבור את זה. ואני מתפלל, קריאת שמה, אמרתי לפחות באותו ערב, באותו זמן, לפחות אני אמרתי איזה 100 פעם, קריאת שמה. אני אומר לעצמי, אני מוכן לעמוד בארבע מיטות בדין, וזה השם, תסלח לי מה שהיה, מה שיהיה, אני לא יודע מה, כפרת עוונות, מה שלא יהיה. פתאום היה עיריית פתיחה, שבאותו זמן שהם מסמנים, אתה בורח, יש לך 100 מטר להגיע לנקודה השנייה. אם הגעת, הגעת, אם לא, לא. איך שעמוס את העיריית הפתיחה, כמו בתחריות, אני בא לרוץ, אני שומע מאחורה קבוצה של כלבי רוטוויילר. וואי, וואי, וואי. משחררים אותם ממרחק של איזה 50 מטר ממני, אני שומע את הנשימות שלהם והריצה, ואני כמובן שאני לא יכול לרוץ, אבל לא שמתי לב, שמתי ריצה, והקשירה בין החוט, בין ידיים לרגליים, לרגל הימנית, מתחתי יותר מדי, שמתי נחיתת פנים על הרצפה, אבל מי חושב על זה? קם וממשיך. קמתי והתחלתי לרוץ, אני שומע את הכלבים מתחילים קרוב, אני שם קפיצות, רץ, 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 פתאום עד שאני מרגיש מתחת לרגליים שלי כלום, אין כלום, ואני באוויר. ושמתי נחיתה במים קפואים. איזה רשעים. פשוט הם הכינו בריכה, מים קרים קפואים. ושם הייתי בטוח שזה הסוף. עד שהוציאו אותי מעולף, הוציאו אותי, וקיצור הייתי שם יום שלם, עברתי כל הדברים האלה, ובינתיים אני יודע שההורים שלי חיפשו אותי. בכל העיר, בני דודים שלי, כולם התחילו לחפש, הם הכירו אנשים, התחילו להפעיל קשרים, לראות איפה אני נמצא, פתאום די תופסים אותי, עוצרים לשלוש, ארבע שעות, משחררים. הפעם פשוט תפסו אותי יום שלם ולא מוצאים אותי. ומבחינתם, מבחינת כולם, כל מי שנכנס למקום הזה, לא יוצא אחרי כמה שעות, מוצאים עלינו את הגופה שלו. זה אנשים שבמקומות האלה, אנשים שאו בוגדים, או אנשים שהולכים להוציא מהם מידע, הם מתים בדרך, מתים. עד שיצאתי משם החוצה, אני רואה את ההורים שלי, חיכו לי, הגעתי הביתה, עשו מסיבת הודעה, כי כל המשפחה היו שם, כעסו עליי, בן דוד שלי הביא לי סתירה. כאילו רק כמה שהיה חסר לך עכשיו. מה אתה גורם? מה אתה גורם לכל הצרות האלה, לך ולמשפחה שלך? מה? עכשיו בעצם לא ידעו מה אני עברתי. כן. רק הם רואים אותי חבוש, חשבו שבסדר, ביצו לי קצת מכות. אבל אני עברתי דברים, לא רק אני, יש שם מלא אנשים שאני יודע, מכיר חברים אישית שלי, שבאמת עבר, אותם דברים יותר קשים אפילו. אני לא רוצה, יש דברים שאני שתיקה יפה להם, מה שהם עברו. אבל זה היה מה שעברנו, מה שהעם היהודי עובר במדינות, בגלות. זה באמת, זה המקום שאני צריך להגיד, כל מי שחי פה במדינה, צריך להודות. חי כאן, מאמין, באמת, מי שמאמין בתורה בשם, זה מי שיכול להחזיק מעמד במקומות כאלה. לי הנס שלי והמזל שלי, ברוך השם, שהיינו דתיים, במשפחה כולנו היינו דתיים. וזו האמונה שלנו, מה שאנחנו עוברים זה כפרת עוונות, כדי להזדכך ולהגיע לישראל, זה היה תמיד החלום שלנו. אז מה שעברתי שם, מה שעברנו, אמרתי, בסדר, כפרת עוונות, אבל אני אגיע לישראל. תמיד אתם בשאיפה לצאת משם ולהגיע יום אחד לארץ ישראל, הארץ המובטחת, הקדושה, ואתם... כל יהודי, כל יהודי. טוב, בשלב הזה קובי, בואו נצא להפסקה קצרה, נשמע שיר, כמובן נקדיש אותו לכל עם ישראל, בפרט אלה שבגולה, ומיד נשוב. עומד על סף תאום, אין עוד על מי להישאר, עזבו ימי התום, ימים אותם אני חסר. ובשממה הד מנגינה, ובדממה קולי נשמע, הנה אני, איכן אתה? חולם עלה אתמול, מה שנותר להיזכר. ומתעורר היום, מרגיש את הקור עוד בי חודר.
ובפינה ישנה תיבה, ובתוכה סידור תפילה. אם אבקש, אתה ודאי תשמע. הוציא ימי מסגר נפשי, ולברך שמך מלכי, כי מאבץ עבד עמי, כשמאפר עם אלפי. הוציא ימי מסגר נפשי, ולברך שמך מלכי, כי מאבץ עבד עמי, אם תסתתר תרפי ידי. עומדים אנחנו כאן, עם ישראל המיוסף, שנייה לפני הסוף. שמע ישראל אתה אחד, ובדמעות מייחלים, שכשיבואו הימים תזכור להם אבות קדושים. הוציא ימי מסגר נפשי, ולברך שמך מלכי, כי מאבץ עבד עמי, כשמאפר עם אלפי. הוציא ימי מסגר נפשי, ולברך שמך מלכי, כי מאבץ עבד עמי, אם תסתתר תרפי עדי. ובשממה את מנגינה, ובדממה כל היא נשמע. שמע ישראל, רחום אתה. שבנו עליכם, אנחנו כאן בסיפורו האישי של קובי שירה, אז מרן, היום קובי שירה. סיפור בהחלט לא קל על היהודים שבגולה. קובי גדל באיראן, כמו ששמענו לפני כמה רגעים על חלק מההתעללויות שהם עברו שם. תגיד, אני רוצה לפתוח סוגריים. אנשים כל כך מחכים להגיע לארץ ישראל ועוברים דברים קשים ומרים. מגיעים בסוף לארץ ישראל, ועוד מעט גם כן נחזור לסיפור, לדרך שעברתם להגיע לכאן לארץ. שמגיעים לפה, מתאכזבים, או שזה באמת עונה על הציפיות? אני הגעתי, כאן קיבלתי סתירה של החיים. באמת. אבא שלי, שבריא. טוב, אנחנו נגיע גם לזה. אז סתם, פשוט מאוד עניין אותי לדעת מה התחושה הזאת. בואו נחזור חזרה לאיראן. מתי אתם מבינים שהגיע הזמן לעלות לארץ? תמיד חשבנו. אני, לפני שעליתי לארץ, הגעתי לארץ בסוף שנת 88, עוד לפני זה כמה שנים הייתי בארץ. באתי עם אמא שלי, עלינו לארץ, חשבנו לבוא לבדוק מה קורה כאן, אבא שלי היה לפני פה, בדקנו, אמרנו, אוקיי, נגיע לאיראן, נמכור את הרכוש וכל הנכסים שלנו, היינו אנשים בעל מעמד, היה לנו כסף שם. כן. חשבנו להגיע לאיראן, לחזור, למכור את הרכוש והכל, ולעלות לארץ. כשבעצם פעם שנייה, פעם ראשונה חזרתי לאיראן, היה שלטון של חומייני כבר הגיע. כן. ואז אסרו ליהודים למכור את הרכוש שלהם. למה? כדי שלא ימכרו ויברחו. בפעם הראשונה שעליתם, זה היה בבריחה או לא? לא, לא, לא. זה היה לנו דרכון. צורה חוקית, מטוס, כמו שצריך. כן, כן. פעם שנייה, זה בעצם פעם ראשונה שאכלנו לברוח חוקית. אני אכלתי. בפעם השנייה כבר הייתי בגיל של חייל. עדיין מלחמת איראן עיראק המשיכה שם. ושלא נדבר על הניסים שקרו ליהודים שם בזמן המלחמה, משהו מטורף, אפשר לה... אתה רואה פה נס עם הטילים שקורים פה. כשאז בזמן של סדאם חוסיין שלח פה טילים. כן, מלחמת המפרץ. אבל הייתה 50 טילים שלחו לפה. כל טיל אתה מרגיש מה זה הפצצות האלה. הטילים האלה לנו היה יומיומי.
כל רגע היינו מקבלים טילים, היינו מקבלים מטוסים. המטוסים של איראנים, העיראקים היו מגיעים לעיר שלי, מפציצים, אחרי הפצצה היה זקה. אחרי שכבר היה מפציצים והולכים. פעם, היה מלא ניסים ונפלאות, קראו לעם היהודי. בשכונה שלי נפל מלא טילים. אני זוכר שפעם אחד נפל טיל 100 מטר מאיתנו, מהבית שלנו. זו שכונה בעצם של יהודים, ליד שכונה הגוי, מוסלמי. הטיל נפל באמצע הכביש. זה דבר שאני, יש לי צמרמורות עכשיו. אני בתור ילד קטן, בגיל 11-12, שמעתי את הפיצוץ, אמרתי, זה סוף העולם. אחרי חצי שעה יצאנו לרחוב, אתה רואה פשוט טיל נחת באמצע הכביש, שבצד אחד שכונה יהודית, בצד אחד שכונה מוסלמית. השכונה של המוסלמים, הבתים נחרבו. השכונה היהודית, באמת אני מספר לך, אז עדות מהשלטון שם, צילמו את זה. הביצים שהיו במקרר לא נשברו. זה משהו מטורף, אז איזה ניסים. קרו מלא ניסים כאלה. טיל נחת תוך בית של יהודי, נכנס דרך התקרה, עצר באמצע, לא הגיע למטה, לא התפוצץ. עד כדי ככה שהאנשים שם היו באים לבתים של היהודים מתפללים. ממש כמו במצרים, במכת דם. אשכרה, כל המכות שקרה להם שם, ליהודים, ברוך השם, לא קרה. בכל מדינה, בכל מקום שיש יהודי, תמיד יש ניסים ונפלאות. רק שאנחנו לא רואים. שיש אמונה. אנחנו לא רואים את זה פשוט. זה ניסים יומיומיים. דברים שיומיום אנחנו עוברים. זה היה בסוגריים, לחזור לאותה תקופה, אחרי שהרביצו לי וכולי, הגעתי הביתה, טוב, הבא איזה תקופה, אמרתי, טוב, אני ארגיע את עצמי, אני רק בקבוצה, שמירה של בית הכנסיות ואנשים וכולי. הייתי כבר בגיל 16 בערך, הייתי בגיל שכבר, באמת זה היה, רואים אותי בכביש, היה ממש בריכה, הייתי בורח. אם הייתי רואה ג'יפ של המשטרה או ג'יפ של הצבא, היו רואים אותי בלי לשאול, מעלים לאוטו, ישר לקו האש, מלחמה, עם העיראק. אז הבריכה שהיינו בורחים... בשביל לגייס אותך לצבא בעצם. כן, להם לא משנה אם זה יהודי או גוי או... כן, כל נער מתבגר צריך להגיע לצבא. חייב, זה הג'יהד, זה להגיע לשם להילחם, זה החוק במדינה. אין בעצם חוק, זה מה שיש. אז כשבאחד מהפעמים, כשהיינו בורחים מצד לצד, היה אותו בן של המואזין, שהוא באמת מישהו רשע ביותר, המתעלל ביהודים, בילדים היהודים, מרביץ. בעצם הוא זה שגרם לי בכל הצרות האלה. הוא הכיר אותי, הוא אחד מאנשי החיזבאללה שם, שהוא הכיר אותי וידע תמיד היה מצביע עליי. קחו אותו, זה אחד מהשכונה שמכירים אותו, בן של משפחה בעל מעמד גבוה. אז פגשתי אותו בצהריים, כמובן כרגלו בלי סיבה הביא לי סתירה, אבל שכחתי להגיד לך לפני שיצאתי מהבית, אמא שלי נתן לי בלון גז קטן, גז פיקניק כזה. אמרה לי, תשמע, קח את הבלון הזה, לך לשכונה ליד, יש שם זה בית פיראטי שממלאים גז. קח, תמלא את הגז ותחזור. יצאתי החוצה, פגשתי את הבחור הזה באחד מהסמטאות, נתן לי מכה, למה? בגלל שאני יהודי. לך תדע. מה הפוזות שלו. איך שהוא נתן לי סתירה, בא לתן לי עוד אחד, טוב, מה שהיה לי ביד, פשוט... זה בלון גז. השתמשתי בו. ולפי דעתי עדיין עד עכשיו הוא שוכב על הרצפה שם. וזה אחד מהסיבות שהייתי חייב לברוח מהמקום. באתי הביתה לאמא שלי, אמרתי, תקשיבי, אני חייב לברוח מהאזור. מה קרה? אמרתי, כלום, אני לא יכול לחיות. ודאי, לא סיפרתי לך שאחי כבר ברח לפניי שלוש שנים לפני, שנתיים לפני, משהו כזה. אמרתי, אני רוצה להגיע לישראל, לא מעניין איך, לא מעניין כלום, תשלמו כל מה שצריך כדי שמישהו יבריח אותי. כי בעצם לעלות באופן חוקי אתה לא יכול. אי אפשר. עכשיו, להגיע גם לגבולות אי אפשר. אתה לא יכול להתקרב לגבולות. יש לי אחות שתהיה בריאה, קוראים לה אורה. היא הייתה גרה ממש ליד הגבולות שם. היה להם בית ענק שם. בעלה היה גם בעל מעמד מאוד גבוה. היה להם בית שהם היו מאחסנים שם את כל האנשים שבורחים מהערים שלהם. היהודים שרוצים לברוח מגיעים קרוב לגבול, מתאחסנים אצלהם. כמובן שאם היית תופסים אותם, גם, זה יותר גרוע ממרגל. הכי גרוע. זה לבן אדם שמסייע לאויב, כי יכול למי שבורח מהמדינה, זה אויב המדינה, הם מסייעים להם. אז אמרתי לאחותי שאנחנו, אני צריך פשוט להגיע לאחותי, לאמא שלי אמרתי שאני חייב להגיע לאחותי, לאיזו תקופה, שאלה אותי למה, לא סיפרתי למה היה.
וסיפרתי מה הבן שלו מאזין, אני יודע שרק התחילו בלגן שם ברחובות. מי עשה את זה? מה היה? התחילו לחפש. אמרתי לי לעצמי, אם הוא יגלה שזה אני, הלך עליי ועל המשפחה. אז התפילות שלי היה שהוא לא יחיה. פשוט, אמא שלי הבינה שמצב, איתי אם אני כבר מדבר ככה, כי הייתי בן אדם מאוד חזק. כל מה שעברתי, לא בכיתי, לא... הייתי בוכה, אבל לא הייתי אחד שמתבכן לאמא. Okay. אם היא הבינה ממני שאני חייב לצאת... כנראה שבאמת אתה צריך לקום ולעוף מפה. אז זהו, נתנו לי תיק, בינתיים לך לאחותך, זאת שגרה שמה, עד שהעניינים יירגעו, לא יודע מה עובר עליך, נראה כבר, אולי איכשהו איזה דרך לבריח אותך. ואז באותה תקופה באמת יצאתי מהעיר, הדריכו אותי איך לברוח, איך להגיע לאחותי. הגעתי לאחותי, הייתי שם תקופה, גם שם בעיר, שם באמת היה מדינה, העיר, היו לא הרבה יהודים, היו איזה 40-50 משפחות, אבל אנשים בעל מעמד גבוה. תמיד איפה שיהודי נמצא, הוא בעל מעמד. אז הלכתי אליהם, גרתי שם תקופה, עד שההורים שלי בינתיים הם מכרו חלק מהרכוש שלהם, ככה בשחור, והתקשרו עם ישראל. היה אפשר, מישראל היה אפשר להתקשר לאיראן, אבל מאיראן יהיה אפשר להתקשר לישראל. זה היה עובד דרך הגבולות, דרך כמה מדינות, זה היה איזה קומבינה שם, אז באותה תקופה. אז הודיעו למשפחה שבו בארץ, ש... הם חייבים איכשהו לדאוג לי כדי שאני אברח מהמדינה. היה איזה פרוצדורה, היה צריכים לתקשר עם אנשים מסוימים בגבולות, היו משלמים להם מלא כסף, הרבה הרבה כסף כדי להבריח יהודים, להבריח אנשים, כמובן שאין ביטוח, הם דברים כאלה. ברגע שאתה מתקרב לגבול, אף אחד לא ערב לך, אף אחד לא אחראי עליך, אתה חי על עצמך. אתה חייב לשרוד, להתפלל, כדי שתוכל לעבור את הגבולות, ולשרוד. איך עוברים את הגבולות? באיזה אמצעים? אין אמצעים. אתה משלם, יוצא עם ידיים ריקות, אין מזוודה קטנה, תמצית של הרכוש של ההורים. יש רכב, סוס, חמור, איך מתקדמים? איך מתניידים? נגעת בכל הכלים האפשריים שאפשר לברוח. באמת. אם זה... תשמע, זה... זה סיפור ארוך. מה שסיפרתי עד עכשיו זה כלום יחסי למה שהיה. הקדמה, כאן מתחיל בעצם הסיפור, העלייה. זה פה מתחיל היציאת מצרים, בלי המכות. טוב, אז אולי אנחנו בשלב הזה נעשה הפסקה. יש חדשות, פרסומות, ונשוב אוקיי. לשעה השנייה, ונשמע כאן את המשך הסיפור, העלייה הגדולה, קובי שירה. מיד נשוב. Yeah.
בחוץ, מטר סוחף ומת, תופף על הפחים. אולי זה סתם מטר, אולי זה בכי מלאכים. פרח קטן של ילדי, יישאר עוד לצים.